היי אנשים, מה קורה? כאן אושר, כרגיל, בסרטון החדש שלי של אתם בחרתם את הנשק שאנחנו משחקים והגזמתי עם הכותרת, ואיתי נמצא כפיר, כרגיל, כפיר, מה נשמע? מה נשמע חברים? כאן כפיר, מצוות PC גלקסי. אני מקווה שתהנו מהסרטון הזה, והפעם אתם מוזמנים לנחש גם בתגובות מי ניצח. C4, כמובן שאני. תהנו. אבל קאץ' אחד לפני שאנחנו מתחילים את הסרטון. הסרטון, בגלל שזה היה C4 והבנו שיהיה קל מדי ללכת נגד אנשים אחרים, אז הלכנו ראש בראש, אחד על אחד, אני נגד כפיר במפה ריקה. בוא נראה מי ניצח. פאק יו. כמה סיפור שמת שם? לא שמתי שם. באמת כזה מגיע. רק כזה, קראתי אותך משתי הצדדים, כן? רואים סתם. אתה יודע שפה אתה ניצח אותי. אני תמיד מנצח אותך. נו, נעל, אבל זה הסיפור שלי. אני חייב להפסיק לזרוק על החסים פה, אני חייב. אתה לא יודע לשחק. אמא שלא יודע לשחק. אמא שלי גם לא יודע לשחק וגם אתה לא יודע לשחק. נו! נו! מה המקלדת עשתה לך רע? לא, זה הכיסא. מה הוא עשה? חבל לי על המקלדת. שאלי לי מתחתך, אחי, כדי שתקפוץ. לא, אפס. אחי, ידעתי שתיפול במלכודת הזאת. אתה פתטי! אתה חושב שאני עיוור? לא! יאה! ארץ את עצמך? כן. יוש! שיט! חלחה! לא מבין איך שלי לא התפוצץ. הייתי את הגופה שלי מהפך. אתה חושב שאני לא? דיבק.
deep deep rain deep deep deep. לא, לא. אתה לא יכול להגיד את זה, אז אתה לא לומד להגיד את זה, אתה לא מבין? אני לא רוצה להגיד את זה, בסדר? אז אתה תגיד את זה. אבל בא לי להגיד את זה. אבל אתה לא אומר את זה נכון. מה אכפת לי? לא, לא יודע למה הלכת את זה. כן! דמת! מוח! אתה לא מתבחר? יא! עד עכשיו, יש לי... תן לי כבר לשים C4, נו! אני לחצתי גם! אני לחצתי גם! זה מה שקרה לי עד עכשיו, אתה קורא לי בחיין? ניצחתי! לא, אתה מסר. אה, נכון. שמעתי אותך רץ. התגנבתי. שמעתי אותך רץ. לא התגנבת מספיק טוב. אוי אוי אוי. בוא נגיד שיהיה לך יתרון גובה. תמק. זה קרב סליפור כמו נייפיים. לא, לא, זה מסריח. תמיד זה שזה רק הסליפור ראשון עם מצף. הייתי אאוט. זה היה טוב. תגיד שלא עשיתי טוב עכשיו, תגיד שלא יצאתי פרו. אני חייב את זה. בוא. לא, לא, אני אאוט, אני אאוט! מגיע לך, יא הומו. אותך רק היה לי. אתה לא יכול נגד מישהו מהיר, אה? אה, לא, פשוט תגיד בטוח שאתה תעבור דרך הסיפור. ראיתי את הימין, ראיתי את השמאל, עברתי דרך שניהם. סיפור, סיפור! או, סיפור. מה? איפה הוא היה? אבל הבנה לעדך. לא ראית אותו כי הוא היה מוקיר אליך. ראיתי אותו, קפצתי מעליו, זה לא פרק. מה? אוקיי. הוא שם המדינה הזאת. אתה יודע שאתה עושה סיפו, קח את זה מתור מתנה. הומו! לא צריך. אוי, אתה מוציא את הכיף, אחי. יקרטר אותך הכל הרבה. ואתה עדיין מת, אז כאילו, מה זה עוזר לך? אה, אבל לפעמים אתה הורג את עצמך ולא אותי. אה, דמת! יש! דמת! לא, לא הגיוני. הגיוני מאוד, אתה רצת ישירות לסיפור. אתה קורא עליי, זה לא הוגן. תגיד לו שלא יירה. אתה גם פגעת בי. לא פגעתי בך, פגעתי חברים עוד. כמה? 14 נקודה?
לא, 15. לא, רק אמרתי פעם אחת עם זה, עם מגנו. נו. נו. אז 14. אבל יש לי 16. נו, אבל הרגת אותי עוד פעם ממגנום, שהתחבאתי ואז תתקע השיחה. סטופ די יודיבות, סטופ די יודיבות. נגמר לו עוד סרטון של אתם בחרתם את הנשק וכפיר, איך ההרגשה להפסיד בפעם השלישית? אתה קורא לזה הפסד, אני קורא לזה, אתה יודע, כמו אימונים, אחרי זה אני נצח אותך בקרב האמיתי. ניצחת במערכה אבל, לא, אבל תפסיד בקרב או משהו כזה? לא. אוקיי. זה מסובך מדי, אני לא אסביר לך את זה עכשיו. כפיר נשאר עם אופטימיות לעתיד, שזה נחמד מאוד, כפיר נחמד מאוד. אין לי הרבה מה להגיד, מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם נהנתם, כפיר יגיד לכם כרגע מה לעשות. תעשו סאב כמובן לערוץ של אושר, לערוץ של PC Galaxy, אם ממש נהנתם. ורק אם אושר יסכים לכם, תלכו, תירשמו להגרלה שלנו של GTAV. נכון. PC Galaxy, בשיתוף של עוד מישהו, עושים כיום הגרלה של GTAV. ממליץ לכם להשתתף. והנשקים לסרטון הבא הולכים להיות סנייפר, גול מגנום, אקדח, האקדח האחרון שקיבלנו שהוא כזה קטן ודומה לזה, אני עוד מעט אזכר בשם שלו, ריפר טול ונייף, כל נייף. אז מקווה שנהנתם וניפגש בסרטון הבא. להתראות כפיר. יאללה ביי.